ג'ם באולפן. שלום לך, לילך שיר. אהלן. מה שלומך? מעולה. הבאת... בתפקיד הג'ם שלנו להם. קומפניירה כזו שאיתך. לא, יש פה מליאה שמלווה אותך לכל מקום. זה נורא נחמד, לא? הייתי יכולה להמשיך את המשחק הזה להגיד, בוודאי. אמרתי שבאנו מארוחה אצל אימא, אז הנה. אז הייתם חייבים. רגע, אתם רוצים להגיד שלום, פמליה? היי. היי, פמליה. אמרתי כי רציתי, זה לא קשור לאימא. אוקיי. אבל איפה אימא? זו השאלה. או איפה האוכל? למה לא הבאתם כלום? אחותי, באתי כי רציתי שני. יפה. חבר שלי, ג'פרי. היי, ג'פרי. יו, יו, דטרויט is in the house. תגיד איזה משהו באנגלית, בלועזים. כן, בסדר, כן. בא לך בעברית. זה לא משנה מה הוא יגיד, זה יהיה עכשיו מקסים. זה כזה מגניב. נכון, ממש. אתה יכול להגיד יו יו? יו יו יו, in the house. טוב, זה עבור לנו. אני מרגיש כל כך מגוחך, אבל עם זאת אני מאושר מאוד, אז לא אכפת לי. היי לילך. אהלן, מה נשמע? אז מה שלומך באמת עכשיו? שלומי מצוין באמת עכשיו. כן? כן. מה, תסביר איך הוא כזה מצוין. זה לא תשובה שמגלים פה כל חדש, יום. סינגל חדש, אלבום שעבדתי עליו שנה וחצי. וואו. יחצנית מהממת שמאוד מאמינה בי וכיף, ואנשים מסביב תומכים. זה מה שכל בן אדם צריך, יחצנית. כן. מקסימה שאתה. יחצנית שלי. כן. כן. בואי נשיר ואז נדבר. אה, וואלה? כן. זה לכם. קודם נשמע מה יש לך להגיד, ואחר כך נשמע מה יש לך להגיד. טוב, אז... כן. מה נשמע? נשמע... לא, מה קורה? סתם. נשמע מתוך האלבום את לגעת באמת. שיר שמדבר על הרגע הזה בחיים של כולנו, שאנחנו מבינים שזה לא כזה נורא להיות מי שאנחנו. כשאנחנו צעירים, יש כזה מקובלים, לא מקובלים, מה, אני אהיה שונה, אני אהיה אחר, בסוף השונה נהיה מגניב, ואז הכל... מה זה כשאנחנו... זאת אומרת, אני דיום... אנחנו עדיין צעירים. דרכי למקובלות. אנחנו צעירים, לא יודע מה איתך. כן. סבבה. אנחנו די מקובלים. אני אקשיב לשיר, אני מקווה שזה יעזור לי. יאללה. תפקידי לחמולה או למקובלים. מלגעת באמת, לא קר שם בחוץ, אני רוצה לתת. אמרתי לעצמי, הכל עוד אפשרי, וזה בא לי אמיתי. ממקום של כוכבים, של קיץ חם, יש דברים שרואים מכאן ולא רואים משם. אני אולי קטנה, אבל הלב שלי גדול, והוא מכיל הכל. לגעת בלבן, לא לפחד ולא לחשוש, לתת מכאן. הפסקתי לפחד מלגעת באמת, לא קר שם בחוץ, אני רוצה לתת. אז אמרתי לעצמי, כן, שהכל עוד אפשרי, וזה בא לי אמיתי. אז ממקום של כוכבים ושל קיץ חם, יש דברים שרואים מכאן ולא רואים שם. אני אולי קטנה, אבל הלב שלי גדול, והוא מכיל הכל. לגעת באמת, לא קר שם בחוץ. וואו!
אני חושב שרמי קליינשטיין התווכח איתך על הקור הזה. בדיוק כמו שבאתי לומר. פתח פה חזית. היו פה שתי תשובות, קלטתם את התשובה השנייה גם? מה? הלו? כנראה שלא. יש פה בעיות בקו. כן. אמרתי לרמי שלא קר שם בחוץ, לא בהכרח. אמרת לו באופן אישי אגב, אני מניחה. רמי, רמי! תשמע, רמי, לא כל כך קר שם בחוץ, אבל אני צריכה מים, רמי. וכן, אמרתי שלפעמים דברים שרואים מכאן לא רואים משם, ולא בהכרח דברים שרואים משם לא רואים מכאן. יש גם, אז גם יהודית וגם רמי, בבת אחת. כמו שאמרת, יצרתי חזית. אמרתי כן, בהצלחה לך בעולם המוזיקה הישראלית. וזה מתוך האלבום הנוכחי. נכון. יפה. שיצא לחנויות ואפשר... שיצא בחודשים הקרובים. בחודשים הקרובים. איך זה עובד? אני גם תמיד תהיתי, אז יש את העניין הזה ש... כי תמיד יש לי תשובות מעופלות כאלה, זה בשלבי עבודה. תמיד צריך לבחור, הוא מוציא בשבוע הבת אלבום, והוא מוציא בעוד חודש, ואנחנו טיפה דומות בסאונד, וההיא דומה לו, והוא חבר של סבא שלי. אז זהו, שהלחצנית שלי הסבירה לי, כן, שפשוט יש סינגל ראשון, שני, שלישי, אלבום. אז זה הסינגל הראשון? לא, ראשון יהיה בסוף. לא, זה הסינגל שאנחנו נדבר עליו תכף. זה הלגעת באמת בכל מקרה. זה נכון. אז בואי נדבר עליו באמת. רגע, אבל אני צריכה הרבה דברים, אוקיי? ודבר אחד שאני צריכה לומר לך, זה שאני חושבת את הבן אדם הראשון שאני רואה, שפשוט אומן שמסתכל בעיניים כשהוא שר. לא נכון. כן, ממש, היא מסתכלת בעיניים. אני גם אוהב את זה, אבל זה לא הראשון. אני מצטער, זאת אומרת, את מאוד מיוחדת בעצמך. לרוב זה מראים לא כזה עוצמים עיניים כשהם שרים, ומאוד עסוקים ב... סוגרים את זה. ולדמיין את הקליפ שהם משחקים בו עכשיו. אמא שלי תמיד אומרת שאני יותר שחקנית מזמרת, כאילו אני יותר אוהבת ל... נו, אז למה לא? אז היית קודם שחקנית או קודם זמרת? לא, המוזיקה היה נורא בסיסי, זה תמיד היה חלק אינטגרלי מהחיים, לא... לא ממש למדתי, אבל הייתי הרבה בקטע של האודישני, וזה עשיתי פרק אחד עם, באולי הפעם, עם מקי אבני. ואנחנו היינו, כן, היה לנו דייט באיזה סדנה כזאת של בישול, שזה של הכירויות. ואנחנו ביחד החזקנו את הכף וסובבנו. מה שלומך? אתה מרגיש מאוים פה? כן, אוקיי. רק בדקתי שיש. He's from Detroit. He's from Detroit. הוא לא יודע מי זה אקי אבני פשוט. מה, לא שמעת עליו ועוד? זה הגופה מזה. שהוא יהיה מאוים מאקי אבני, לא נראה לי. אוקיי, אוקיי, טוב, בואו נעזוב את זה, אנחנו פותחים פה חזיתות. אקי, אנחנו אוהבים אותך. בלי הרף, גם אני. גם ג'פרי כנראה אוהב אותך. חלילה, חלילה. אני אומרת שכן. כן. טוב, נשמע עוד משהו? נשמע. טוב, אז השיר הבא, אני צריכה את עזרת הקהל. יש! אנחנו הקהל. שייקר אצלי. יפה. יש. שייקר כלשהו. שייקר כלשהו. שייקר כלשהו. זה נשמע בפולנית. שייקר כלשהו. חיזלת, שייקר כלשהו. שייקר כלשהו. אתם עונים לי ככה, מפעם ראשונה אתם עונים לי הבטחה. רגע, אבל גם אתם צריכים לענות, אם אתם נמצאים באוטו, בבית, איפה שאתם נמצאים. אחרת זה לא יעבוד. ולהוציא את הידיים מהכיסים, למחוא כפיים בכיסים. למחוא כפיים. השאלה אם להוציא אותם גם מהמדיה. כפיים בכיסים אם אתם בנים זה טיפה כואב. אז יש לנו הבטחה זה הראשון. כן. שלך. שלך. שוב הבטחה. שוב הבטחה. צריכים להגיד שוב הבטחה או להגיד הבטחה. הבטחה ולך. ולך. הבטחה לך, הבטחה לך. לא, הבטחה שלך, הבטחה לך. היא רושמת. ברור שאני רושמת. הבטחה שלך, הבטחה לך. אוקיי, אז אם החיים הם... הבטחה. יופי. יותר מהכל אני... שלך. לא, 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 לא. ואם החיים הם... הבטחה. אני מבטיחה אותם? לך. אני חייבת לציין, רגע, אני חייבת לציין בשידור, שאתם למדתם את זה עד עכשיו מכל הקהלים הכי מהר. יפה, יפה. ואנחנו מתחנפת בחזרה. כן. יודעת עבודה. אני מפחדת שהחזית שפתחתי תפגע בי אחר כך. רמי, אקי, כולם. יהודית. אנחנו מאחורי. את לא חושבת, הרוח נושבת, באופי,
מגלה לי את החופש. מוכנים? כי אם החיים הם הבטחה, יותר מהכל אני שלך. ושוב, לא מפחדת והרוח לוקחת אותי ואם החיים הם הבטחה, אז אני מבטיחה אותם לך. אני לא מפחדת, לא בורחת ממך, בורחת איתך. אז אם החיוך עוד מהוסס והמבט עוד מכונס, תראה לי אותך, תראה, מי יודע, אולי נרביע. כן, ואם אתה כאן כמו שאני, אם טוב לך כאן קרוב איתי, אז בוא ניתן ללא קץ, תיתן, מי יודע מה אופק צופן. וגם אם יגידו את מאוהבת, את מסובבת, את לא חושבת, הרוח נושבת ואופי מגלה לי את החופש. כן, כי אם החיים הם הבטחה, יותר מהכל אני שלך. לא מפחדת והרוח לוקחת אותי הלאה. ואם החיים הם הבטחה, אז אני מבטיחה אותה ולך. אני לא מפחדת, לא בורחת ממך, בורחת איתך. קודם כל אנחנו זייפנו את חיינו. קודם כל, לא, הוכחנו שזה שלמדנו כביכול לא אומר שאנחנו צריכים לעשות את זה. ואני הוכחתי שאני לא יכול גם לשיר וגם לעשות, כי אם החיים הם... אז בגלל זה הזכרת אותי. נו, באמת. זה א' וב' אני מסכים. בשיר הבא זה עם ריקוד. אוקיי, אני מסכים עם אימא לגמרי. שמה? שאת יותר שחקנית. זאת אומרת, את גם שחקנית. אתה כאילו אומר, לכי בעצם. לא, אל תשירי פשוט. סתם. תעית בריאיון ובזה. יפה, רגע, החלפת מפוחיות באמצע. כן, נכון. יש מפוחית לסולמות שונים. אל תעבדי עלינו, בסדר? אם יש את המפוחיות שהן... פשוט אחת מהן התמלאה רוק בצורה מגעילה ומסתמה. תודה לך על... ועוד דברים מגעילים שאני יכול להגיד עכשיו. אבל כל הכבוד לך שיש לך אוויר, באמת. כן, ממתי התחיל כל העניין המוזיקה הזה בכלל אצלך? כתבתי שירים מגיל ממש קטן, מגיל 10. אני זוכרת שכתבתי איזה שיר אחים קטנים כמו האח שלי. יש בכל... אין... מה היא עז? אחותך עז? אני לא יודעת למה כתבתי שיר על אחי הקטן. כשהייתי בת 10 והלכתי ושרתי אותו לאמא שלי, וכולי מרוצה, וזה יופי, זה יופי. איזה מכוער. תולים על המקרר. ואחר כך... זאת אותו משיר המשקשקים שלך. יואב משקשק, משקק. זהו, אבל... לא, האמת היא שבגיל 10 אני חייבת לציין שכתבתי איזשהו שיר שיכול להיות מאוד מתאים למאיה בוסקילה. כתבתי אחלה שיר. מה, יש בו המון? כן, אז זהו. מאיה, יש לי בשביל להשיר מהמם. טוב, זה הולך ככה. לא, והיה ונשבר, לא נאמר שום דבר, ונדע שנגמר, שהיה ועבר, כי אהבנו ודי, התגברנו אולי, שוב זולגות מעליי דימותיי. אני רואה אותה הולכת במעלה מדרגות כאלה עם סמלה. עד מתי? כל מחשוף כזה. עם מחשוף וסמלה. לא, אבל זה לא בצחוק, אני לא צוחקת עליה. אז מאיה, חבל על הזמן. ממש, ממש. מאיה, אם את שומעת אותנו, אז תשאירי ל-03-81-3344, וזה השיר הכי חדש שלך. בדיוק, ללילך שיר ישיר בשבילך, מאיה. שיר, מאיפה הגיע שם משפחה הזה? נשמע לי קצת... נכון. מונפץ? זה היה... בואו נמציא שם משפחה. בואו נמציא שם משפחה. לא, האמת שככה. אני רציתי... אני באה מבית דתי במקור,
והחלטתי שגם שם במה וגם ככה שלא יקרה שאני אעשה פדיחות בתקשורת, אני מכירה את עצמי. אני מבייש את כבוד המשפחה. All too well, ואמרתי, אם יקרה משהו, אז אני לא רוצה את זה. כן. מה שמשפחתך אמיתי. לא מדברים על זה. לא. אני אגיד ככה, לי וללימור, לשנינו יש שמות מוזרים. ללימור יש שם אמצעי נורא מביך. גם יש המשפחה שלי. שמה האמצעי הוא פסיה. לא, אתה לא חייב להגיד את זה, אבל עוד פעם. פסיה. נו, אני אקום ואגיד לך. שם משפחתי הקודם היה טרוקס בטריגר. אם את מצליחה לומר את זה שוב, מה שאת רוצה. טרוקס בטריגר. כן, לקחי את השקר בחזרה. זה נשאר פה תרגיל בגירוי. טרוקס בטריגר כלשהו. כן, יואו, אוף, לא עשיתי שיעורים בטרוקס בטריגר. פסיה, שקט. זה עובד, זה עובד. טוב, בואו נעצור את השמחה הזאת פה, כן? אני ממש לא מרוצה. מעניין הזה זה נשמע את הסינגל. כן, אבל הסינגל... אנחנו מזהירים מראש, yes. הוא צריך להיות קצר. סבבה. אז הסינגל כן. מספר על בחורה שכמו הרבה בחורות בהוליווד רצתה להיות שחקנית וחלמה להיות זה וזה וזה, ובסופו של דבר היא הגיעה למעלה, אבל לא בצורה שהיא רצתה, אלא הסתבכה בדרך. מה, למעלה למעלה? היא הייתה למעלה ולמטה לפני שהייתה למעלה. היא הגיעה למעלה בסוף, בצורה אחרת. טוב, רק רגע לפני שאת שרה, איפה אנחנו רואים אותך מופיעה? ממש בקרוב, אני מניחה שאם הסינגל השני מיד אחרי החגים יהיו... חפשו את לילך שיר בכל אמצעי אפשרי, מנועי חיפוש. תיכנסו לאתר שלי, אני אשמח... יש לה אתר, ויש לה פייסבוק, ויש לה מייספייס, ויש לה הכל, וקוראים לה לילך שיר, וישרה נורא יפה, וקוראים לה לילך שיר, ותחפשו, ויהיה לה הופעות, ויהיה לה ממש... כולל מאיה בוסקילה, את מוזמנת לנס. לא רואה שום דבר, כוכבים בליבה, אשליה מתוקה, המילים צוחקות כמו רואות לא רואות, ובינות לשקרים. הבטחות שהופרו, צלקות שהוסרו, וימים שחלפו לה. כל חלום שנשבר הוא כאב שנשאר בדרך למעלה. חלומות אבודים מרחקים ארוכים, הוליווד מחכה. למה? כישלונות, הצלחות, קצת יותר, קצת פחות, אבל הבטח יהיה לה. גם מזל לפעמים, אם היא רק תאמין, הוליווד תחכה לה. רק רצתה להיות מלכת עיר האורות, בסוף אשליה מתוקה, המילים צוחקות כמו רואות לא רואות, היא שלום שם למעלה. לילך שיר.